זה 12 עצות החיים. שאני אומר חלק גם מעצמי, חלק גם מיישם יותר, חלק פחות, אבל זה מה שאני רוצה לתת לך. אני שומע. עקיפי אצלך באנשים שרואים את הטוב שבך, והופכים אותך לאדם טוב יותר. תשמרי על קשר טוב עם עמרי. האחים והאחיות שלנו, המערכת היחסים הארוכה ביותר שיש לנו. רגע, תתן לו עד יום אותנו. תהני מהדברים הקטנים, מהטבע, מהרוח, מהחלזונות, הציפורים, השקיעות, הזריחות והגשם. פרופורציות. ממרום גילי זהו הכלי הכי חשוב, הכלי החלזונות הכי חמקמק שיש לנו בתור בני אדם, נסי לשמור על פרופורציות, לפעמים דברים נראים גדולים כפי שהם באמת. תאכלי המון פירות וירקות. קחי אחריות מלאה על הבחירות שלך. כל מה שאנחנו עושים ללא יוצא מהכלל הן בחירות שלנו, גם אם נראה לנו אחרת. התייחסי יפה לסביבה, לבני אדם, לטבע ולחיות, חייכי לאנשים ברחוב, לטפי על לב הכלב, יהיה דיבה, חלקי חמור וחתול. בויקו! אני מחבק חתול. חמור, רק מקדימה. רגע, תן לנו רק כאילו, נשאר לזה, אז בוא נהיה רגע, מציקות לב שלך. אוקיי, זה מחזקות. שהם גם יופי, כי הם גם מהדדות כאלי. לא לענות באוטומט. לנשום עמוק, לספור בלב עד 10. לפעמים אחרי כמה רגעים תמצאי תשובה חכמה והרבה. השכילי לסלוח, לבקש סליחה, להודות בטעויות ולגלות חמלה, אלו יכולות שיקחו אותך קדימה. סייעי לחלשים ממך ולמי שזקוק.